אומר רבי צדוק, שאנחנו ראינו פה במגילה שתי עבירות. שתי צדיקים עברו עבירות. מרדכי עשה עבירה לשם שמיים, ואסתר עשתה עבירה לשם שמיים. ועל שתי, על ידי שתי העבירות האלה התבטלה כל הקטרוג של קליפת המלאק. אבל אנחנו עוד מעט נראה מהם העבירות שהם עשו ואיך זה פעל. אבל באופן כללי, מה זה נקרא להוכיח שאפילו העבירות של עם ישראל זה באמת לשם שמיים? זה אנחנו צריכים להבין את הדבר העמוק הזה. איך יכול להיות שהעבירות לשם שמיים? הקדוש ברוך הוא אמר בתורה לא לעשות איזה דבר מסוים. אז עוברים על רצונו של הקדוש ברוך הוא וזה לשם שמיים? איך זה יכול להיות? רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן בתורה כ"ב ב', תורה שנקראת חותם בתוך חותם, רבנו אומר שלעתיד לבוא, לעתיד לבוא, אחרי הגאולה, התקיים פסוק בעם ישראל, והפסוק הוא, ביום ההוא, ביום ההוא, זה אחרי זמן הגאולה, יבוקש אבון ישראל ואיננו, הפסוק הזה, זה נמצא בספר ירמיהו. והרבנו אומר ככה, ולעתיד לבוא, כל העולם כבר יהיה במדרגה חדשה לגמרי, והרבנו קורא לזה מדרגת התשובה, זה הכוונה לאלף השביעית, ועל ידי, ואז יתברר שכל הזדונות של עם ישראל הם יהיו נעשים זכויות. גם הזדונות, גם העבירות של עם ישראל, לעתיד לבוא, יתברר שזה הכל זכויות. ויהיה נעשה מעבירות ישראל תורה. ואז יתגלה משהו חדש לגמרי, שאנחנו לא מבינים אותו היום, ואנחנו לא מבינים איך זה מתקיים היום, כי זה דעת שתתגלה לעתיד לבוא, זה הסוד שנקרא רישא דלא התיידא, יש מושג, מדרגה רוחנית בקבלה שנקראת רישא דלא התיידא, בתרגום זה הראש שלא נודע, זה מדרגה רוחנית, זה מקום רוחני, שנקרא רישא דלא התיידא, ואז שיתגלה המדרגה הזאת, יתגלה שגם העבירות שעם ישראל עשה כל הששת אלפים שנה, כל העבירות, גם כן זה היה לשם שמיים. ואז אדרבה, ואז יש שכר גם מהעבירות. אז ואז מה יקרה? ועל כן יבוקשו אז אבונות. יבוקשו אבונות. עכשיו מי יבקש אבונות? מי יבקש את האבונות של עם ישראל? אומר רבנו פה חידוש גדול מאוד. כל יהודי, כל יהודי, דיו, נגמר, אין יותר דין, נגמר הכל, שתוקן הכל, ואז יתגלה מה נעשה מאבונות ישראל, אז רבנו אומר שאנחנו בעצמנו נלך לחפש, אולי יש עוד אבונות, למה? כי נרצה להרבות את השכר, נרצה להרבות עוד גילויים מאבונות. אז אומר רבנו, ואז יבוקשו, ואז ילכו ויחפשו איך לוקחים עוד איזה אבון, ואז יגידו ואיננו, זהו, אין יותר אבונות. אין אבונות, אין זכויות, זהו, זה כבר עולם אחר לגמרי, עולם חדש, עולם השכר, שיהיה לעתיד לבוא.